אזרחי ישראל, ימים מאתגרים לפנינו. מאז התקיפה בביירות נשמעים איומים מכל עבר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש ונעמוד מלוכדים ונחושים מול כל איום. ישראל תגבה מחיר כבד מאוד על כל תופנות נגדנו מכל זירה שהיא. סגרנו חשבון עם מוחסן ונסגור חשבון עם כל מי שפוגע בנו, כל מי שטובח בילדינו, כל מי שרוצח את אזרחינו, כל מי שפוגע במדינתנו, דמו בראשו. מאז תחילת המלחמה, הבהרתי שאנחנו במאבק מול ציר הרשע של איראן. זאת מלחמת קיום מול טבעת חנק של צבאות טרור וטילים שאיראן מבקשת להדק סביב צווארנו. בנאומי בקונגרס לפני ימים אחדים, ציינתי שלוש זרועות עיקריות של ציר רשע זה. חמאס, חותים וחיזבאללה, שלושת החטים. בימים האחרונים הנחתנו מכות מחץ על כל אחת מהן. הביצוע הלילה בביירות היה ממוקד, איכותי ומתוחם. אנחנו לא רוצים מלחמה. אבל אנחנו נערכים לכל האפשרויות, ובתוך זה אתם צריכים להערך כפי שצריך, ואנחנו נעשה את העבודה שלנו בכל הדרגים שמעליכם. תודה רבה והרבה הערכה. תודה רבה, השר. واليوم إضافة إلى هذه الخسارة الكبرى التي خسرناها بالشهداء والجرحى في هذه المنطقة هناك اعتداء آخر الآن على الضفة الأخرى من مساحة الصراع العربي الإسرائيلي حيث استهدف القائد هنيه في طهران أيضا وهذا إن أكد على شيء يؤكد على مسألتين المسألة الأولى أن هذا العدو يطلب الحرب ونحن لها إن شاء الله ونحن لها إن شاء الله ويؤكد على مسألة ثانية أننا سنبقى دولة وشعبا ومقاومة ومحور صراع مع العدو الإسرائيلي قائمين بواجباتنا كاملة في التصدي له وفي منعه من تحقيق أهدافه من خلال هذا العدوان.